שבאתם. אני מבינה שפה לא סופים איומים על סיפורים, ועדיין פה אתם מקבלים מה שצריך לקבל. אז זה באמת מרשים מאוד, הסולידריות, שתספו ככה מלא אנשים, ודי ברגע האחרון, ובבלגן ארגוני לא פשוט. אז באמת תודה לכם שהגעתם לתמוך בנו ברוח. אנחנו סובלים מאוד, כבר כמה שנים, את הגרעונות שההנהלה יוצרת. את הגרעונות שההנהלה יוצרת של האוניברסיטה באופן כללי רוצים לפתור על חשבון מדעי הרוח. וכמה אנשים פה אמרו לי שמדעי הרוח יקרים לליבם, גם של האנשים מהמדעים המדויקים, גם של האנשים מהפקולטה לחקלאות. אין אקדמיה בלי מדעי הרוח, וידע זה לא מוצר צריכה, וסקטור ציבורי לא אמור להיות רווחי ולא אמור להיכנס לחובות מכל מיני סוגים וכל מיני, אני לא יודעת מה. אז תודה רבה לכם, ואני מקווה שנצליח במאבק הזה, ואני מקווה שלא נצטרך להיפגש עוד פעם, אבל אם כן, זה יהיה מאורגן כמו שצריך לפעם הבאה.